את יודעת שהפנים שלך מפילות צבאות. הפנים שלך מפילות את הצבאות. וחוץ מזה שאת רוצה שתדעי שהפנים שלך יפות ומפילות את הצבאות. את הבנת את זה? מיקה משל אבא. מיקה משל טאטה. הפנים שלך גם מפילות את הצבאות. הפנים היפות שלך. מה? מה את אומרת? באמת. אז מה את רוצה יותר מזה? יש הכל. פופקורן בטעם חמאה, צבאות, ויופי, מדהים. מדהים. נכון, טאטי. אמא מצלמת אותך?